הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא לפני בו יום אדוני הגדול והנורא, והשיב לבבות על בנים ולב בנים על אבותם. אומר הנביא, לפני שאני שולח לכם את המשיח, לפני שאני שולח לכם את אליה הנביא, לפני בו יום השם הגדול והנורא, אני אעשה משהו בעולם, אני אעשה סימן שתדעו שזה הולך לבוא. אומר הנביא, שיהיו הורים בדור האחרון שיתחננו לילדים שלהם שישובו בתשובה. יהיו הורים שממש יבקשו, יפצירו בילדיהם לשמור תורה ומצוות, לקיים את ההלכה, לשמור את השבת, אבל הבנים לא יקשיבו להם. הם ימשיכו בשלהם. אומר הנביא עוד, זה היה בדור הקודם, והשיב לבבות על בנים. ובדור שלפני משיח אתה תראה, והשיב לב בנים על אבותם. יגיע דור שהילדים ירצו לחזור בתשובה, ויפצירו ויבקשו מההורים שלהם, ויאמרו להם בכל לשון של בקשה, אבא, אני רוצה להתחזק. אבא, אני רוצה לשמור תורה ומצוות. אבא, תעזור לי, אבא. אבא, אני רוצה לאכול כשר. בבקשה, אבא, תניח תפילין, תחזור להניח תפילין. אבא, בוא נלך לבית כנסת ביחד. ואבא לא יסכים. ואבא לא ירצה. דאמר רבי אבאו בגמרא, מסכת ברכות, דף למדלת. מקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים, אין עומדים שם. וראיתי במפרשים, מה זה צדיקים גמורים? ובדור האחרון הכל התהפך. הבעלי תשובה יהיו גמורים כי הם רצו להיות צדיקים. הבעלי תשובה בסוף הדורות יהיו גמורים מהמשפחה, מהחברים, מהאנשים הקרובים, מהסביבה, מהכל. כי לא נתנו להם להתקרב ולשוב לאבא שבשמיים.